נהיים משוגעים, רבותיי, נהיים משוגעים, אנשים כבר אין להם מה להמציא, במה להתעסק. גמרו את מה, אין להם מה לעשות, ריקנות, בוא נחליף את המין, בוא נחליף את הזה. אתה נשוי, טוב, תתגרש. אתה רווק, תחתן. אשתך חיה, תהרוג אותה. בעלי חי, תורידי אותו. מה נהיה, יש לך ילד, תטביע אותו. אין לך ילד, תביא ילד. אין לך ילד, אתה לא יכול להביא ילדים, תאמץ ילד. די כבר, שיגעתם לאנשים את השכל, רבותיי, הדור הזה דור מטורף. אני אומר לכם, מי שלא רואה את זה הוא משוגע בעצמו. והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. מי שלא רואה הוא מטורף. איך אתה לא רואה את זה? שם היה בן כלי שבוע שלא סיפר לי, רבי שמואל אומר לי, שלחו אנשים לגני ילדים, רבותיי, ואומרים לילדים, תראו, מה אתה בא ללמד את הילד? תראו, אתם לא חייבים להישאר בן או בת. אם את בת, את יכולה גם להיות בן. אתה בן, אתה יכול להיות בת. אני לא יודע, אם הורים מסוגלים להישאר שאננים, שמשמעים שככה מספרים לילדים שלהם, אני אגיד לכם את האמת, אני בכלל לא יודע בשביל מה צריך להביא ילדים לעולם. אז כן, ילד כזה מתוסכל. הנה, לפני שבועיים סיפר לי אחד השכנים שלי, אומר לי, הרב, אחד בארצות הברית, שם גם, בכל העולם משתגעים עם הסיפור הזה להחליף מין. ילד בן 14 עשה שינוי מין. טרנד, אתם יודעים, זה נהיה להיט. ואחרי שהוא החליף את זה, הוא מתחרט. הוא בוכה. מה הוא עשה עכשיו? מה הוא יכול לעשות? חמוצים, זה מה שהוא יכול לעשות. הלך לו החיים. רק מה, הוא נשאב אחרי החברה. ועכשיו הוא מול שוקת שבורה. עכשיו לך תתלונן, למי? דבר עם הלמפה. מה? הרסו את העולם. הרסו כל חלקה טובה, דברים שפעם היו פשיטה דפשיטה, לא היה אהבה אמינה. מי שהיה מדבר עליהם היו גם מרביצים לו מכות. היום נהיו גאווה, בצד הגאווה. דברים שפעם היו בושה, היום הפכו לגאווה. כולנו שווים, שוות. ושמו לך גם סמל, פלא פלאות, אתה יודע, זה פלא. הסמל שלהם זה לא יאומן כי סופר, לא אחר מכל צבעי הקשת. והם צודקים, קשת באה, מבול בא, קשת באה בגלל מבול, מבול בא, בגלל שכך היה בזמן המבול. זה היו האנשים שם. מטורף! איך השם נתן לדעתם בדיוק לעשות צבעי הקשת? לא סתם, רבותיי, אלה הביאו מבול לעולם. אתם חושבים שהיום התחיל הסיפורים האלה? המדרש מספר שבזמן המבול, זכר היה מתחתן עם זכר, והיו כותבים כתובה לזכרים. אתם יודעים מה אני אומר לכם? הוא היה כותב לו כתובה, מתחתן איתו, כותב לו כתובה. אז הם חושבים שהמציאו את העולם? הלו, אתם דור המבול, דור המבול אתם. אתם משוגעים, אתם שייכים לשם. החורבן היה כבר, אתם מחזירים אותו עוד פעם? מי שרואה ניסים של הקדוש ברוך הוא, רבותיי, יכול להישאר אדיש ורואה את הניסים שיש בגבר, ואנשים שיש באישה, ואישה צריכה להיות אישה, והשם ברא את האישה שתהיה אישה, זה גבר שיהיה גבר. את האדם שילך לפי חוקי הטבע שהצביע הקדוש ברוך הוא בעולמו, ולא לשנות את העולם. אתם יודעים, יש איסור דאורייתא, אני רוצה שהרבה ידעו את זה, הרבה לא יודעים. יש לו כלב בבית, והוא מחליט, עזוב, אני מסרס את הכלב. יש לו כלבה, עזוב, אני לא רוצה שתדבר, אני מסרס אותה. איסור דאורייתא. ובארצכם לא תעשו. איסור דאורייתא לסרס בעלי חיים. אנשים לא יודעים את זה. יש כאלה אפילו דתיים, מסרסים. מי ייתן לך לעשות דבר כזה? אתה משוגע? מה, מותר לעשות דברים כאלה? השם לא מרשה שום שינוי במהות של בעל החיים או האדם. כל שכן שאדם משנה את מינו, אנשים מטורפים. תגיד, מה אתה עושה?